יזר שר שלום בן 86 לא ראה את בת זוגו נעמי כבר שבוע, אף שמרחק המגורים ביניהם הוא מאות מטרים. אנחנו בעיקר מתקשרים טלפונית וזה קצת מרגיע אותנו. לי קשה ולה קשה. נעמי מתגוררת במגדל נופים בירושלים, שואה בבידוד מיום רביעי ונאסר עליה לצאת מדירתה. מביאים לך עד הדלת, משאירים לך בשקית בחוץ, באוכל טוב. ומה את עושה כל היום בחדר? זה משמם, אני הייתי מוכנה שזה ייגמר כבר. הסיבה, העובדת הסוציאלית שביקרה במגדל הדיור המוגן וחלתה בקורונה. בשל כך כל 170 הדיירים הוכנסו להסגר. אנחנו מתמודדים כרגע די בהצלחה, ובכל זאת המצב הוא מדאיג, אנחנו חוששים מהבאות. מאז הובחנו עוד 5 בני אדם, דייר, 3 אנשי צוות ו2 מטפלות זרות. אי אפשר לדעת. פתאום את יכולה לקבל חום או זה, אבל אני משתדלת לא לחשוב על זה, לא לחשוב דברים רעים, רק טובים. מה שאנחנו זקוקים לו זה סיוע מבחוץ, אם בציוד שכרגע חסר, אם בכוח אדם, בשעה הזאת אני ממש זקוק לאחות, ואם יש מישהי שמוכנה להתנדב ולעבוד במגדל נופים ולו כמה שעות, כמובן במצב מאובטח, אנחנו נשמח לכך. אליעזר לא חושש שנעמי תחלה ומחכה בחיליון עיניים שיוכלו שוב לבלות יחדיו. מה אתה רוצה לומר לנעמי? שאני אוהב אותה ובקרוב שנוכל להיפגש פיזית, לא רק לשוחח בטלפון.